ארי קפלן, שלום. שלום וברכה, רמי יצהר. נכנסת עכשיו לחדר תדרוך במשרד החוץ אחרי שובך. אני שואל אותך שאלות, ואתה עונה לי בדייקנות מרבית. ספר לי מה קרה ברגע הנחיתה באבו דאבי. איך זה היה? ברגע הנחיתה, אחרי שכל הנוסעים האחרים ירדו מהמטוס, אנחנו ירדנו מהמטוס, ונלקחנו לאוטובוס VIP נפרד. וכאשר כל החברים, האורחים האחרים, נסעו לטרמינל הרגיל, אנחנו נסענו לטרמינל VIP. לקחו אותנו לשם, לקחו מאיתנו את הדרכונים, כמובן מי שהתלוו אלינו מהרגע שנחתנו, כמו שרואים בסרטים, המקומיים עם הגלביות. דרך אגב, כשאנחנו רואים אותם, אלה עם הגלביות, זה האבו דאבים האמיתיים, המקומיים. הרבים אחרים, שכידוע, זה 90% מהם... צריך להגיד שיש כמיליון אזרחים במדינה הזאת שמורכבת מ-7, 8 או 9 נסיכויות, וכל השאר, 8 מיליון אנשים, הם בעצם עובדים זרים. לחלוטין, נכון. המנהלים הם האבו דאבים, כל היתר העובדים. אוקיי, תמשיך. אז התלוו אלינו האנשים בלבן, מה שנקרא, לקחו אותנו לשדה תעופה, פנימה לטרמינל, אמרו לנו, שבו, תחכו, הדרכונים אצלם, אחרי חצי שעה העלו אותנו לאוטובוס, לא ראינו, לא ביקורת, לא שום דבר. העלו אותנו מאחורה, אחרי שיצאנו מאיפשהו בשדה שם, ואנחנו רואים שורת מרצדסים מחכה לכל מיני אנשים אחרים, העלו אלינו על אוטובוס מפואר, אני חייב להגיד, וניקחנו למלון. יפה. תאר לי את שדה התעופה, עד כמה שהספקתם לראות את האווירה. ראינו אותו הרבה יותר טוב בדרך חזרה, כי שם קצת, אתה יודע, קצת שחררו, אבל שדה מאוד יפה, שדה מערבי לחלוטין, שדה גדול עם המון חנויות, והמון סוגי חנויות, ובאמת יפה, וגמל מזהב באמצע השדה, כזה יושב. כן, יפה מאוד. כן, אבל... אות, ואנחנו מתחילים. אוקיי, גמל מזהב. ספר לי עליו, דבשת אחת או שתיים? אחת. באמצע השדה כזה, כן. ומה תפקידה, מה תפקידו של הגמל הזה? כנראה לתת את האווירה של המדבר באמצע השדה, שבאמת, הלוא כל המדינה הזאת, זה באמצע החול והנוהר, הקימו שם באמת אימפריה, זה פשוט מדהים. אנחנו רואים את זה היום בחדשות. משם אתם נוסעים באוטובוס לאן? למלון של המשלחת. הקצו לנו מקום מסודר למשלחת הישראלית. איזה מלון? איך המלון? תאר קצת, אתה התרגש. מלון, אתה נכנס, כמובן מלא אנשים זרים, כל האנשים בדוכן הקבלה, זה איך דיברו עלינו, ארץ קולטת עלייה, שם זה ארץ קולטת עבודה. אתה יכול לראות כל עובד, אחד מאנגליה, אחד מגרמניה, אחד מהודו, אחד מטורקיה, זאת אומרת, 10 עובדים בקבלה, מ10 ארצות מוצא שונים, אף אחד מהם כמובן לא מקומי. פשוט זה גם כן דבר מדהים. אותו דבר המלצרים דרך אגב, אף אחד לא מקומי, כולם זרים.
רוב המלון היו אנשים באמת גם כן תיירים. מלון מגיעים, מלון עם בריכה יפה, עם מרחבים. לא מהמלונות הכי מפוארים, ויש שם מלונות מדהימים, בינוני. נכון, לא מהמלונות המפוארים יותר, לא. אבל בסדר, כן. בסדר גמור. איך מתייחסים אליכם? קודם כל, אתם לא הולכים לבושים עם שום תג מזהה ישראלי. לא, ביקשו שזה לאורך כל הזמן. למעט באולם התחרות, אסור היה להסתובב משום דבר שקשור למדינת ישראל. וגם להשתדל לא לדבר עברית. נכון. ובדיוק, בנוסף, במרחבים ציבוריים, לפחות במלון וכדומה, אל תצעקו אחד לשני בעברית שום דבר. כדי זה לא שלדעתי, זה לא כמו עניין ביטחוני, למרות שהם הציגו את זה ככה, אלא כדי שלא יגיע לידי, כי יש שם הרבה פלסטינאים, איראנים, מקומות אחרים שלא בדיוק יש לנו שלום איתם, שלא יראו שמסתובבים שם ישראלים. זאת אומרת, שהם לא נותנים לנו להתאמן. החבר'ה ידעו להתאפק ולא לצעוק אחד לשני, מוישה! לא, ממש לא. החבר'ה שלנו התנהגו באמת למופת, ושמרו על הכללים, ותזכור, אנחנו עם אנשי הבטחה ישראלים גם, ואנחנו באמת, אחד מהדברים שאמרנו זה לכבד את המדינה, וחלק מהעניין הזה לכבד את המדינה, ובאנו לעשות ספורט, ועשינו את זה בגדול שם. יפה מאוד. אז אנחנו נגיע בהמשך להמנון שנוגן, לראשונה, באבו דאבי, התקווה. ספר על האולם, על התחרויות עצמן, אני מחזיק בינתיים את הצופים שלנו והמאזינים שלנו במתח, ואפילו לא אומר באיזה ענף מדובר ומה בדיוק היה. בהמשך אנחנו נגלגל את זה, בסדר? היו שני ענפים, אני חייב לומר, אבל נגיע לזה, אוקיי. אוקיי, אז תתאר מה היה. הגענו באמת אולם מפואר ביותר, עם שלטים מבחוץ עצומים, דגלים ברוכים הבאים, לאליפות באבו דאבי, באמת השקעה מדהימה, זאת אומרת, כסף לא נחסך שם, גם בתוך מה שקשור לאולם, לאמצעים, לכל הקרדיטציה, מאוד מתוקתק, מאוד מקצועי, רואים שהוא, עוד פעם, הכל מנוהל גם על ידי המקומים וגם על ידי האיגוד הבינלאומי, שמגיע לשם, הם בעיקר נותנים את הכסף ואת המקום, האחרים מנהלים, והדברים מתקתקים, יפים, באמת רואים שהושקעה שם מאוד מאוד מחשבה, מהמדליות ועד האולם ועד המזרונים, ועד כל המכשירים האחרים, באמת היה מושקע, חייבים לומר. צריך להגיד לזכותם של המארחים באבו דאבי, שהם יודעים לארח, קודם כל הם כבר מתמחים בלארח תחרויות ספורט בינלאומיות, הם מארחים המון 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 ענפים ותחומים, וכולם חוזרים מלאי תשבחות לאופן שהדבר הזה מאורגן שם. וצריך גם להגיד שהנבחרת הזאת, ג'יו-ג'יטסו, אתם לא יודעים מה זה, זה סוג של לחימה, מרשל ארטס, סוג של לחימה. מי שמכיר MMA זה קצת דומה, זה שילוב של MMA עם קצת, מי שלא יודע בכלל מה זה. אני חושב שזה כאילו ממש דומה ל-MMA, זה סוג של תורת קרב, שמשלבת היא הרבה יותר התקפית, נגיד, מאשר ג'ודו, או אפילו קראטה, זאת אומרת, יש בה שימוש, תגיד אתה. זה ג'יוג'יטסו ברזילאי, ג'יוג'יטסו מחולק לשתיים, יש ג'יוג'יטסו יפני, מה שנקרא, וג'יוג'יטסו ברזילאי, שניהם ג'יוג'יטסו, התחרות שהחבר'ה שלנו השתמשו, הגיעו זה ג'יוג'יטסו ברזילאי, שבגדול אתה עומד, ומיד אתה נופל והקרב הוא על הקרקע. ג'יוג'יטסו היפני זה יותר מזכיר קראטה, נאמר שאתה יותר עושה בעמידה. זה בגדול, זה גם ההבדל בין הג'יוג'יטסו הברזילאי לבין הג'ודו, שבו אתה מפיל ומנצח, בג'יוג'יטסו רוב הקרב הוא על הקרקע עצמו. תשמע, קודם כל זה הכי מתאים לנו, למה לעמוד, ללכת מכות כמו היפנים? בוא קודם נשכב, אחר כך נראה עליי איך זה יתגלגל. זה מתאים לישראל. איך לא ניקח אליפות בספורט כזה, שקודם נשכבים? אבל אני חייב לומר, כשאנחנו הגענו, היינו שתי נבחרות. לא היינו רק נבחרת ישראל בג'יוג'יטסו, אלא גם היה אליפות עולם
בווייקבורד סירות, סקי מים, בדיוק באותו זמן. ואז המשלחת הייתה גם משלחת ג'יוג'יצו, וגם הייתה לנו משלחת עם ספורטאי בשם גיא פירר בסקי מים, שהופיע באותו זמן, ובאותה תחרות הופיע גם הבן של הנסיך שם, באותה תחרות עצמה. וסתם סיפור שגיא ניגש אליו, וגיא התחיל לדבר איתו, והספורטאי שלנו הוא באמת בעל שם עולמי, שזכה במדליה האחרונה במשחקי העולם, זה האולימפיאדה של הענפים הלא אולימפיים, והוא הצטלם עם הבן של הנסיך, אחרי 3 שניות ניגשו אנשי הבטחה, ביקשו מאיתנו את המצלמה, שהתמונה צולמה, מחקו, הלכו לספרייה, אתה יודע, ויש שתי, הם מכירים את הטריק, הלכו גם לספרייה השנייה, מחקו גם משם את התמונה, לוודא שאין שום דבר שיכול להיות, אבל אני חייב לומר, גם שם וגם באולם, ההתייחסות לישראלים היא בדיוק כמו לכל אחד. למעט זה שבאמת היה לכל אחד מאיתנו צל של הבטחה כל הזמן, בעיקר דרך אגב של המקומיים, אני חייב לומר, שמאוד מאוד, הפחד הגדול שלהם שיקרה משהו ויאשימו אותם. זאת אומרת, זה לא שהם פחדו שאנחנו נעשה משהו או משהו. הפחד שיקרה משהו על האדמה שלהם לישראלי, זה מה שהפחיד אותם. מאוד. לכן מאוד מאוד הקפידו על ההבטחה למשלחת. פגשתם שם ישראלים אחרים? הרי אנחנו ידועים בזה שיש לנו קשרים מצוינים עם אבו דאבי. אנחנו יודעים שהיו שם ישראלים אחרים, לא נפגשנו, היה גם ברוב הזמן היינו מבודדים, זאת אומרת, אי אפשר היה להגיע אלינו גם מי שרצה. זאת אומרת, אם הייתי ולתחרות? לא היה קהל בתחרות? כן. בתחרות עצמה כן, אבל בתחרות עצמה לא היה, אנחנו היינו הישראלים. אבל אם במלון עצמו לצורך העניין, אם מישהו היה רוצה לבקר אותי לצורך העניין, אין דבר כזה. אנחנו נמצאים במקום מסוים, וגם יצאנו החוצה לצורך העניין, ליד הבריכה נאמר, אז שמרו עלינו שם שלא נסתובב. אני רוצה שתבינו, המרחק מחדר האוכל, סליחה, לשירותים, של המלון ליד חדר האוכל זה 10 מטר, משהו כזה. אז שאתה קם מהחדר האוכל ויוצא, מזנק אליך איש הבטחה שלהם, מלווה אותך עד לפתח השירותים, מוודא שאתה נכנס, מוודא שאתה יוצא, ומחזיר אותך למקום לשבת בחדר האוכל. מהבחינה הזאת... ודואג שאתה לא נפגש עם אף אחד שאתה לא צריך להיפגש, ולא מדבר מה שלא צריך לדבר, והדברים הללו ידועים, ויופי עד עכשיו, באמת המון ספורטאים ישראלים ביקרו שם בשנים האחרונות, כולם חוזרים מלאי שבחים. אבל בואו נדבר ברמה, אתה יודע. חייבים לציין גם, באמת, אנחנו שמענו שם נמרוד שלנו, ספורטאי הג'יוג'יצו, הביא מדליית זהב, במשקל שלו ב-77 קילו, ועמד, וכולם שם עמדו לצד שההמנון התקווה נוגן, קטע מאוד מרגש, עם דגל ישראל, לא הסתירו שום דבר. הכל, גם צריך להגיד שזו הייתה מלחמה לא פשוטה, זאת אומרת, לא רק אצלכם, אלא גם בענפים אחרים, כי הייתה תקופה ממושכת שאומנם ישראלים הגיעו, אבל נאלצו להתמודד או תחת השם הבינלאומי של הארגון או ההתאחדות. ב-2018, שנתיים לפני זה, כבר היינו שם, אני לא אישי, הג'יוג'יצו היה שם באליפות עד 18 ועד 21. וגם שם היה לנו מדליית זהב של אותו נמרוד וגם של משי, של גם ספורטאי, גם ספורטאית, ונוגן ההמנון הבינלאומי, הם לא הסכימו להתקווה. בדיוק. בשנה הזאת היה בעצם כשההמנון של נמרוד בשנה שעברה, זה הפעם הראשונה שבאליפות עולם או אירופה בינלאומית נוגן ההמנון הישראלי. היה לפני זה נדמה לי של מוקי סגי, זה הייתה בתחרות סבב. של הג'ודו, אבל באליפות עולם או אליפות בינלאומי אירופה רשמית, זו פעם ראשונה שבאבו דאבי הושמע וההמנון והדגל שלנו. ולא היה פשוט להשיג את זה, הייתה מלחמה גדולה מאוד מצד ישראל על הדבר הזה, צריך להגיד, אמנם לא מערבים פוליטיקה בספורט, אבל בלי מעורבות פוליטית של הממשלה, של השרים, לא היינו מגיעים לדבר הזה, היו גם איומים פשוט לא להשתתף. ולכן בסופו של דבר זה התאפשר. וההתאחדויות הבינלאומיות, לחלוטין אני מסכים, וההתאחדויות הבינלאומיות
שהתאחדויות באמת חזקות יכולות להשפיע על המדינות. אני יכול לומר, אנחנו מכירים את זה דרך אגב, אני טיפה סוטה, מה שהיה באינדונזיה, נדמה לי זה היה שם, עם השחייה הפארה-אולימפית, שהם הודיעו להם שאם אתם לא מכניסים את הישראלים, נכון. אנחנו מוציאים מכם את התחרות, והם הוציאו מהם את התחרות. זאת אומרת, עם הכדורת לצערי הרב, שהיה באיזה מדינה שם באזור, לא נתנו לנו להיכנס, והאיגוד הבינלאומי לא כל כך ספר אותנו לצערי הרב. פה, כמו בג'ודו למשל, בג'יוג'יטסו, שאנחנו יחסית חזקים, הם הודיעו למדינה, אם ישראל לא נכנסת, אנחנו לא ניתן לכם לקיים את התחרות. כמובן המדינה מאוד עזרה לנו, משרד החוץ, בזמנו זו הייתה השרה מירי רגב, שפה צריכים להגיד המילים טובות. בהחלט. היא עשתה פה מאמץ גדול, היא ואנשי משרדה, אבל ככל שהאיגוד הבינלאומי של אותו ענף חזק יותר, ויש לו, יכול לעמוד על שלו יותר, ככה אנחנו כישראלים נצליח להיכנס יותר ויותר למקומות. אני מבין שהייתם, אריק, כן, אני מבין שהייתם די מסוגרים ומבודדים ושמורים היטב וכדומה, אבל בכל זאת איך התרשמת מהעיר, מדברים עכשיו על תיירים, רוצים לנסוע בטירוף. איך התחושה שם? לקחו אותנו לסיור פעם אחת באוטובוס לראות קצת להרגיש. אז ראינו מבחוץ באמת, יש שם את המסגד שהוא מדהים, כבישים רחבים מאוד. יש שם מכוניות מאוד מפוארות, אני חייב לומר, שנוסעים. אתה רואה, זאת אומרת, המכוניות שאנחנו שומעים עליהן בדרך כלל, באמת, אתה רואה שם חופים יפים, בניינים גבוהים ומצועצעים, מדברים על הלובר שם, שעברנו לידו באמת, הלובר אבו דאבי, לובר מספר 2. יש מה לראות, אין לי ספק שהתיירים הישראלים ייהנו שם בצורה יוצאת מהכלל. אני יכול לומר ששיחות שערכנו עם ספורטאים אחרים שהיו שם, הם אומרים שהם מבלים שם יפה מאוד, אני חייב. מה זה נקרא מבלים? מה? יש מועדוני לילה? הולכים לקניות? יש מועדונים, יש מקום, מותר לשתות אלכוהול לזרים באיפה שצריך. הם יודעים לעשות את זה בצורה כזאת שהתיירים יגיעו, ולמרות שבעיקרון אסור אלכוהול ואסור הדברים האלה, יש מי שרוצה ימצא את זה לא במאמץ רב, נגדיר את זה ככה. הבנתי. כן. יפה מאוד. אז זה הזמן לומר, אריק קפלן עומד בראש התאחדות ארגון, נכון? ספורט שמאגד 32 ענפי ספורט שאינם אולימפיים. אנחנו נקראים התאחדות איילת, ואנחנו בעצם... מה זה איילת? ראשי תיבות של... זה נולד כארגון ישראלי לספורט תחרותי, היום אנחנו לא משתמשים בזה כראשי תיבות, אלא רק כאיילת, למרות שזה נכתב כאילת, א' י' ל' ת', התאחדות ישראלית לספורט תחרותי שאינו אולימפי, אנחנו המקבילה של הוועד האולימפי והוועד הפארה-אולימפי, בעצם יש 3 רגליים לספורט הישראלי, 3 גופי רוחב, ארגוני רוחב, הוועד האולימפי והוועד הפארה-אולימפי, שמתעסקים בענפים האולימפיים, והוועד שאינו אולימפי, פשוט קצת קשה לקרוא לך ועד שאינו אולימפי. אז זאת אומרת, זה מפחיד, כי הענפים שלנו, חלקם גדולים יותר, חלקם טובים יותר, אני לא משווה, זאת אומרת, ההחלטה, חשוב להבין, ההחלטה איזה ענף יהיה באולימפיאדה, היא לא החלטה אם הענף טוב יותר, או ראוי יותר, או חזק יותר, אלא זו החלטה סוג של פוליטית על ידי המחליטים בוועד האולימפי הבינלאומי. ולראיה, בטוקיו, שאני מאוד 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 מקווה שיהיה ביולי 21, כן? למען הספורטאים שלנו, הלוא היא נדחתה, נכנסו 5 ענפים שלנו, של הילד, לשם. היפנים בחרו גם סופטבול ובייסבול, גם טיפוס, גם קראטה, גם גלישת גלים, וגם סקייטבורד. זה הכל ענפים שאינם אולימפיים היו, ענפים שלנו. דרך אגב, ב-2016 נכנסו הגולף והרוגבי, שגם היו ענפים באיילת לפני זה. זאת אומרת, המשחק זה, וזה לא שהרוגבי הפך לענף טוב יותר פתאום, או הגולף הפך לענף מקצועי יותר. פשוט החליטו, המקצועי שם, בואי, אנחנו רוצים משהו חדש, אז לוקחים את הענפים שלנו. בפריז אנחנו... אז תן לי להבין, רגע, אתה בעצם, זה דבר בהיפוכו, אתה עומד בראשו של ארגון, שכשהולכים ממך ענפי ספורט, אתה מרוצה במקום שתהיה לא מרוצה. אני לא מרוצה או לא מרוצה.
אני א' מקווה... לא, כאילו זה הצלחה, שמי שעוזב אותך, אז הוא כאילו, אתה משתתף בהצלחה שלו. עוד פעם, ההצלחה היא ככל שאתה תגיע להישגים ותייצג את המדינה. אין ויכוח, האולימפיאדה זה הבמה המרכזית. כאמור, יש לנו את משחקי העולם שלנו, שזה שוב, זה פעם ב4 שנים, תחרות גדולה, באמת גדולה, האחרונה הייתה בברוצלב, בפולין, ב-2022, זה גם היה צריך להיות 2021, זה נדחה בשנה, כמו כל האירועים הגדולים. זה נדחה ל-2022, יולי 2022, זה בברמינגהאם, אלבמה, בארצות הברית, זה היה בעבר בטיואן, בקולומביה, באמת, זה אותו רעיון של אולימפיאדה, אבל אולימפיאדה שלנו, של הענפים שאינם אולימפיים, ובאמת, זו תחרות ברמה גבוהה ביותר, ואני יכול לומר לפחות למשחקי העולם שיהיו בברמינגהאם, שה-NFL, ה-National Football League, הליגה שזה באמת הדבר בארצות הברית, הדבר. הצליח להכניס את הפלאג פוטבול, זה פוטבול גלים, לתוך משחקי העולם, ומשקיעים מיליוני דולרים בלשווק את זה, את העניין. כן, הם רואים בזה משהו מאוד מאוד חשוב. יש ענפים כמו לקרוס, שבארץ לא כל כך מוכר, אבל בצפון אמריקה זה ענף גדול מאוד, אין ויכוח, זה ענף קולג'ים מאוד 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 מפותח. יש לנו בכלל, תראה, טיפוס היום, כולם מדברים על טיפוס, בגלל הנינג'ה, אבל עד לפני שנתיים, לפני ששמלה שלנו, ספורטאי שגדל שלנו אצלנו בטיפוס, הוא ואלכס וקושניר, הכל ספורטאים שלנו שטיפסו על קירות לפני שכולם ידעו מה זה נינג'ה. וקיבלו מלגות. אני רוצה להגיד לך שאני צילמתי ושידרתי טיפוס על קירות בערוץ 2, עוד כשהוא היה ניסיוני, זאת הייתה חוויה יוצאת דופן. זה ענף מדהים. האנשים שעוסקים בתחום הזה הם אנשים מאוד מאוד מיוחדים. אני חייב להגיד, אם אתם מכירים מישהו שהוא מטפס על קירות, דוש, או יש לו איכויות יוצאות דופן. זה מה שיש לי להגיד רק עליו. א', הם ספורטאים נהדרים. אתה צריך לראות את זה, יכולות ספורטיביות יש להם. באמת יכולות נהדרות. וזה דוגמה מצוינת למה שאמרתי קודם, ההבדל בין ענף אולימפי ושאינו אולימפי, הוא בעצם החלטה פוליטית של ראשי הוועד האולימפי הבינלאומיים. זה לא שהטיפוס שלפני שנתיים, הוא נכנס לטוקיו כאמור עכשיו, הפך לענף יותר טוב פתאום. הוא לא, זה היה אותו ענף בדיוק, אותם ראשי ענף, אותם... לא, למיטב הבנתי, לכל מדינה שמארחת אולימפיאדה, יש לה את הזכות לצרף כהבנתה, ועל פי הדברים המקומיים, עוד כמה ענפי ספורט. כן, היא ממליצה, מי שמקבל את זה זה הוועד האולימפי הבינלאומי, היא ממליצה. עוד פעם, בפריז 2024, מסתמן, כי עוד לא הייתה הצבעה הרשמית, אבל מסתמן שהגלישת גלים ימשיך, שהטיפוס ימשיך, ומבקשים את ספורט הריקוד. את ברייקדנס, כולנו מכירים את זה משנות ה-80, שזה ענף שלנו, ספורט הריקוד זה ענף שלנו. הם מבקשים שהברייקדנס יהיה ב-2024. אז עוד פעם, זה רק להראות שזו החלטה פוליטית נטו, היא לא החלטה ספורטיבית. אין ספק. המונח פוליטי יכול מאוד להיות שפה הוא יפורש כאן על ידי הצופים שלנו כמשהו שהוא שלילי. פוליטית לא במובן השלילי, במובן של קבלת החלטה, שהיא החלטה מנהלית נגיד, לא פוליטית במובן לא, פוליטית הכוונה היא שלא, זה לא החלטה מקצועית, הספורט הזה יותר טוב מהספורט הזה. אלא אנחנו רוצים להביא צעירים, אנחנו רוצים להגיע למגזר הזה, רוצים להגיע למקום כזה, אז הענף הזה מתאים לנו. תגיד לי עכשיו, יש לך כמה 32 עכשיו ענפים? כן. סע, תתחיל למנות. או-אה. לא, אני יכול, אין לי בעיה, אני אגיע. לך, בוא נראה כמה אתה זוכר. בלי לחזור פעמיים על אותו ענף. טוב, יש לי שחמט וברידג', ויש לי טיסנאות, ויש לי צניחה חופשית, ויש לי פוטבול, ויש לי קריקט, ויש לי לקרוס, ויש לי כדורת דשא, ויש לי פטנק, ויש לי משיכת חבל, ויש פריסבי. ויש ג'יו-ג'יצו, ויש אגרוף תאילנדי, ויש קיקבוקס, ויש סקי מים, ויש טיפוס, שהוא עדיין חצי אצלנו, יש גלגיליות, שזה גם רוקי גלגיות, גם גלגיליות אומנותי, יש לנו... רגע, תכף אני אגיד לך, יש מתקות? לא, יש טיסנאות,
יש מצטרכי רכיפה, יש קנדו בודו, זה לחימה יפנית. נהדר, בוא, אתה בסדר, אריק, אתה בעניינים, לא חסר לך עוד הרבה. לא, תכף אני אגיד לך את כולם, זה לא שאני צריך לראות מה פספסתי. יש לי אושו קונג פו, עוד פעם, הברוסלי, מה שאתם זוכרים. כן. יש לי פוטבול, אני לא זוכר אם פוטבול אמרתי. לא. לכמה הגענו? 27. עוד 5. עוד 5, תכף אני אגיד. קראטה, סקווש. קראטה אמרת. לא אמרתי, קראטה לא אמרתי, זה אני דווקא זוכר. קראטה, סקווש, סמבו. סמבו פעם היה ענף ספורט כן אולימפי. לא. זה ההאבקות הרוסית הזאת, לא? נכון, הוא לא היה אולימפי. לא היה? כן. לא, הוא חזק מאוד במדינות מזרח אירופה, חזק מאוד. פוטין מאוד אוהב אותו, הייתה תחרות גדולה מאוד. גם בארץ היו הרבה ספורטאים ישראלים מצוינים בתחום הזה. נכון. זה ענף ספורט מדהים בעוצמה שלו, בכוח שלו. יש לנו בחור בשם טוריאל, שלקח מקום שני או שלישי באליפות העולם האחרונה. באמת, יש לנו בכלל, אני חייב להגיד, ספורטאים מדהימים בענפים שלנו. תגיד, למה למשל קרב מגע, שהוא ידוע בכל העולם, יצא שמו לתפארת, למה הוא לא ענף ספורטיבי, אלא רק סוג של מרשל ארט, שרק אנשים לומדים אותו לצרכים? אני אגיד לך למה, כי לכל מועדון... אין כללים. אין חוקים אחידים לקרב מגע. זאת אומרת, המועדון שלי והמועדון במקום אחר, לא עושים את אותם קרב מגע. זה סגנונות שונים, ואז ניסו לאחרונה, אני חייב להגיד לך, עלית על משהו מקום, כי קרב מגע, שדרך אגב, בכל העולם הם מכירים את השם כקרב מגע. הם לא חושבים... אני נתקל בזה בהרבה מאוד מקומות, מסיבות כאלה ואחרות, ששואלים אותי את השאלה, ואני לא בדיוק ידעתי לענות, עכשיו אתה תגיד לי מה להגיד. כן, לא, א', הם קוראים לזה קרב מגע. נכון. קוראים לזה קרב מגע, ממש ככה. כן. אני צריך להסביר להם גם מה זה קרב מגע. כן, אז הרעיון הוא שכל אחד בעצם, נקרא לזה גורו של קרב מגע, לא יש לי כל אחד אחרי, יש לו את הסגנון שלו, ואז בעצם אתה לא יכול לעשות תחרות עם חוקים אחידים. עכשיו, לפני שנתיים ניסו לעשות באמת איזושהי תחרות אירופאית פעם ראשונה, זה היה בארץ, 3 שנים, זה היה בארץ בירושלים, הגיעו מעט מדינות, כי כולם צריכים להיכנס בעצם, לשנות את החוקים שלהם, את התקנות שלהם, כדי להתאים למשהו אחיד. לכן זה לא מצליח להתפתח, כי בארצות הברית זה בצורה מסוימת, ובצרפת זה בצורה מסוימת, וכל אחד עושה את המשחק שלו עם החוקים. כן. האמריקאים, אגב, אני חושב שהם הכי מסודרים האמריקאים בתחום הזה. האמריקאים מאוד אוהבים את זה מאוד, וכולם דרך אגב יודעים שזה ישראלי. בהחלט. הם גם, כן. יפה. מה על הפרק, מי רוצה להצטרף אליכם ואתם שוקלים לקבל אותו? האמת היא, יש לנו כל הזמן בקשות, אבל יש לנו תקנון מאוד ברור. רק ענף ספורט שמדינת ישראל מכירה בו, ומדינת ישראל מכירה בענף ספורט רק אם יש 50 מדינות לפחות שעוסקות בו, שיש איגוד בינלאומי רשמי שמכיר בו, שיש אליפויות עולם או אירופה, הוא מקבל הכרה של מדינת ישראל. הבנתי. אז אין סיכוי שמטקו תהיה אי פעם, ענף ספורט. לא. רק לאחר מכן הוא יכול להיכנס ולהיות ענף אצלנו. אריק, במה אתה עוסק? ולדבר. זה נורא חשוב. לא, תראה, כולנו התנסינו בכל מיני דברים, אבל לא באתי באמת מענף ספורט מסוים, יש לי ניסיון, הייתי יועץ במשרד החינוך והתרבות כמה שנים, עבדתי עם משרד ראש הממשלה קצת, אני מאוד אוהב ספורט, מאוד אוהב את כל סוגי הספורט, כולל כדורגל, כולל כדורסל, שזה ענפים מדהימים, אין ויכוח בכלל. אז תגיד לי, איך פוליטית, תשמע, 32 ארגונים וכדומה, זה לא פשוט למשוך בחוטים. פה כן מדובר בפוליטיקה, איך מנהלים דבר כזה כדי שלא יהיה בלגנים? אני אגיד לך, יש לנו יתרון אחד. אצלנו אין, וזה לא יובן ביקורת חס וחלילה,
בחירות ליושב ראש ועד אולימפי מנוהלים על ידי מרכזי הספורט. אצלנו, לא. אצלנו, א', רוב המועדונים שלנו שייכים למרכז עוצמה, שהוא מרכז א-פוליטי, ושלא מתערב בבחירות. והבחירות אצלנו הן באמת ענייניות לבן אדם שמציג מועמדות. ולכן אין לנו, באמת אני חייב לומר, אין, וזה נדיר, אין כמעט, תגיד שאין בכלל, אני לא אגיד, אבל באמת אין כמעט פוליטיקה, לא בהחלטות שלנו, ובטח לא בבחירות עצמם לחברי הנהלה, שמורכבת דרך אגב גם מנציגי ציבור, וגם מנציגי איגודים. ואנחנו דואגים שיהיה גם נציגים קבוצתי, גם נציגים מספורט אישי, מה אליפות העולם הבאה על הפרק בקלנדר שלך? מה הדברים הבאים? אני אגיד לך, היו צריכים להיות המון. מה שנשאר לנו, אני חושב, זה קיקבוקס שאמור להיות מתישהו בנובמבר. אבל כרגע כל מה שמתקדם, הכל מתבטל. אבל אני רוצה להגיד לך שקיקבוקס חייבים לתרגל את זה על הנגיף. בוא ניבט אותו כבר קיבינימט. אני מסכים איתך, הוא עשה לנו נזקים עצומים. אנחנו משתדלים לשמור על הספורטאים שלנו. אנחנו ממשיכים לסייע להם ולתת להם, אבל ספורטאי שאין לו איזשהו תאריך יעד, שאין לו מטרת יעד, מאוד מאוד קשה לו. זאת אומרת, אימונים על פריילוף, מה שנקרא. אתה חייב שתהיה לך מטרה, וזו הבעיה הכי גדולה לספורטאים שלנו, שהם לא יודעים מתי הם יעלו על המצח. כל סוג של אימון הוא בנוי בצורה גלית. אם יש לך מועד, אתה יודע מתי אתה רוצה לעלות לשיא, מתי זה רק maintenance. נכון לגמרי. תחזוקה של הגוף, ומתי אתה צריך להכניס את עצמך ללחץ, מכל מיני סוגים כאלה ואחרים. סוג האימון, העוצמות שלו, בעצם הכל מבוסס על תאריך היעד של התחרות. ככה אתה בונה בעצם מערכת אימונים. לפי, אתה יודע מה התאריך הסופי, ואז אתה מתחיל ללכת אחורה לפי תקופות. פה אין תאריך אחורה לבנות את כל מערכת האימון, וזה פוגע בספורטאים בכל העולם, דרך אגב. לא שזה מעודד, אבל זה פוגע בכל הספורטאים, ואנחנו דרך אגב שומעים כבר על ספורטאים שמתחילים לפרוש, כי הם לא יודעים מתי יחזרו לתחרות, ספורטאים אותו דבר באולימפים, ספורטאים שחיכו לאולימפיאדה כדי, אתה יודע, לגרנד פינאלה, פתאום נתנו להם עוד שנה, ומי ששומר על אורח חיים אמיתי, ספורטיבי, זה קשה מאוד. להיות ספורטאי מקצוען זה קשה ביותר. והספורטאים האולימפיים ברמה הגבוהה, הספורטאים שלנו, והספורטאים הפאראלימפיים, באמת, אני מדבר על הקצפת, הספורטאים המדליסטים שלנו, המלגאים שלנו, זה אנשים שנושמים ואוכלים וישנים ספורט, והם לא יודעים מה לעשות. זה מאוד מאוד קשה. שאלה אחרונה אליך, אריק, נגיד שעכשיו פותחים את התיירות לאבו דאבי, אתה לוקח את המשפחה, נוסע לטייל? כן, בוודאי. כן, כן. אריק קפלן. צריך השלמה, צריך, איך אומרים, משהו מתקן, אחרי שהסתכלו לאן אנחנו הולכים והגבילו אותנו. אתה יכול להיות חופשי ולעשות מה שאתה רוצה. אריק קפלן, היה כיף גדול לדבר איתך, לשוחח איתך, לשמוע. תודה רבה לך. רק בריאות, ובוא נכסח כבר את הנגיף הזה ולחזור לספורט של ממש. אנחנו עושים מאמצים, ושוב, תודה רבה, היה כיף. להתראות. תודה, תודה.